המציאות עושה את הכל, אתה יודע, ואני כבר התחלתי להבין שעושה את הכל. לא, התחלתי ללכת ככה, התחלתי. לא משנה לי זה. במילה אני נפסלת, לא אכפת לי מה התחלתי. אין לי ספק, אין לי פה ויכוח. אז קודם כל שתכיר, כל כולך תתמלא בחוויה שזה המציאות, ואחר כך תשאל למה. אם אני אגיע לזה כבר, ירדותי לשאלה. אולי. תהיה לך, יפה. אז מה אכפת לך? לא אכפת לי. כתוב המציאות ממלאת את העני שלה, העני שלי בנוי ממולקולות של מציאות, זה הכל. ואז שהמציאות זזה, אני חווה, לא אני, לא יודע מי זה העני הזה, העני. המולקולות שקוראים להם עני, זה זאת. כשהמולקולות האלה זה זאת, המולקולות של המקום והזמן, חלקיקי המקום והזמן זזים, אז בצורת מחשבה, אז המחשבה זזה, והרצון זזה, והרגע זזה. אז מה, ואז מה נוצר? מי חווה את זה? מה קורה פה? אני לא יודע, בסדר, המולקולה הזאת, בסדר. אני אומרים ש... נו, בסדר, אבל לכל... אז הרצון זה מולקולות, הכל הראשון הוא זז, הוא זז, נכון, אני לא יודע, זז פה, זז פה. נו, נו, הלאה. מה השאלה? מי חווה את זה? המקום והזמן עצמם חווים שהם מקום שהם נפרדים. המולקולות עצמם, מה הבעיה? חובות את עצמם נפרדות, אבל איך... המקום והזמן הם מספיק מתוחכמים לגרום לחלקים בתוכם להרגיש שהם לא הם. תגיד למה... לא, לא, לא. המציאות מספיק מתוחכמת לקחת את האצבע שלה, להגיד בוא נגרום לאצבע הזאת לחשוב שהיא לא קשורה למציאות. שהיא עצמאית זזה, והוא לא יודע שבכלל הוא חלק המציאות. לא רואה אותך, למה? איך? כמה? לא, בינתיים לא. תקה, קודם כל להבין, אבל... מה קורה? מה קורה? בוא תבין מה קורה, רק נשאלה מה קורה. קודם כל תבין מה קורה פה. רגע, תבין שזו מציאות שנעה, ואחת מהתנועות שלה זה ליצור ישות שתחשוב שהיא לא היא. שגם היא מורכבת בעצמה מהמציאות, נכון? מאותה מולקולות. גם המציאות הזאת שחושבת שלא היא, גם כן מורכבת. היא המציאות עצמה. כן. תמשיך את הטקסט. אם תתבונן בזה מספיק, אתה לא תבין איך אתה קיים. לא, אתה לא תבין איך קיים משהו מלבד המציאות. כן, נגש. אז את תשאל את השאלה. אם בכל מקום יש מציאות, אז איך קיים עוד משהו שהוא לא המציאות? זה מה שכתבת, זה שהכל הבעיה. איך יש עוד משהו חוץ מאשר ההוויה הראשונה? יש משהו, איך יש משהו סופי מתוך משהו אין סופי? נכון, נכון. סליחה, הגוף הוא סופי, עצם כלשהו סופי או שהוא אין סופי? כל דבר הוא סופי. כל דבר הוא סופי? כל דבר. מה שאתה רוצה הוא סופי. לזה קוראים שאלת הצמצום שנמצאת כמובן בפרקים אחרים בספר על התלויים. מי שיבין אותה, סיים את הסיפור. איפה, איפה, איפה? אני לא מבין. איפה שהוא מחפש בספר. כן, מה? מה, מה כתוב? אם נדמה לאדם שהוא ישות עצמאי שהוא נפרד משאר הדברים, אני לא מבין מה כתוב פה בכלל. בפשיטות שאתה הולך ברחוב, נכון, ונופל עץ, אתה אומר, זה לא אני הפלתי, נכון. אני נפרד ממנו. נכון. אתה לא נפרד ממנו. אתה המקום שהחליט שעכשיו שם יפול עץ. זה כמו האצבע, נגיד עכשיו מעמידים את האצבע למשפט. דוגמה. תקשיב, עכשיו באים למישהו, אומרים לו, נותנים לך מכה על האצבע. האצבע אומרת, מה הם רוצים ממני? זה לא אני עשיתי. זה היד השנייה עשתה, זה הרגל בעתה. זה אתה עשית. תחשוב שהאצבע, נותנים לילד מכה על האצבע, אומר, לא, מה, זה לא אני בעתתי, זה הרגל בעתה, מה אתה רוצה ממני? אתה חושב שאתה נפרד, אתה לא נפרד, אתה אותו אחד. אתה סובל בגלל שאנשים פושעים שם. אני נקרא כל ישראל ערבים זה לזה. אבל אתה יודע למה הם פושעים שם? כי אתה רוצה שהם ישור שם. זה אחד, בתכלס. זה בסוף גוף אחד שמחליט שהם ישור שם ושהם יעשו פה. זה אותו אחד מחליט הכל כל הזמן. וגם שאתה חווה שאתה נפרד. וגם שאתה חווה שאתה נפרד. וצריך כל הדברים, צריך כל מה שקיים. תמשיך את הטקסט. כן, וזה בעצם אומר... שהקיום של האדם, והאני של האדם, והרצון של האדם, והפעולות של האדם, וכל מה שישנו, אלו הכל תנועות שונות של מרחב הזמן והמקום ושל המציאות עצמה. כשאני אומר המציאות, הכוונה המקיף של הזמן והמקום. כאילו אני קורא לזמן ולמקום כמילה אחת, אני קורא לזה המציאות. והאדם? הוא לא יותר. רגע, שנייה. סליחה. והאדם הוא לא יותר מאשר דמות דמיונית בתוך המחשבה של המציאות עצמה. כי אין שום הבדל כלל בין האני של האדם לבין כל דבר אחר, כגון דוגמת דומם, צומח וכיוצא בזה,
כי את הכל ממלא הוויה אחת. וכל תנועה? בכל תנועה של ההוויה היא זו שמניעה את הכל, ובכלל זה גם את האדם עצמו ואת הישות והרצון שלו וכו'. כאשר אדם אבל, מביא... אבל בן אדם שרוצה לחוות להיות אלוהים צריך קודם כל לחוות את החוויה הבסיסית. אתה לא באמת אמור לחוות את זה. אתה כאילו אם את זה, אתה אמור לחוות את האמת שלך. אבל אם הבנת שזאת האמת ואתה לא חווה אותה, אז אתה לא תחווה מעבר לזה. הכוונה היא תצמד להבנה שלך, תבדוק. ולמה הבן אדם לא חווה שהוא אלוהים? ולמה הוא לא חווה באמת שזמן ומקום זזים? כי הוא לא מבין את זה עד הסוף. אם תכריח את עצמך להבין עד הסוף, אני חייב בדיוק להבין, כשאני זזתי, מי זז? למה זז? איך זז? מה זז? למה אני יושב? כשאני יושב על הכיסא, מה זה אומר שיושב על הכיסא? מה זה יושב על הכיסא? זה ישות? אתה שומע? שבן אדם יושב על הכיסא? אומר, למה אתה יושב על הכיסא? רגע, מה זה אני? מה זה גוף? מה זה יושב על הכיסא? גוף שחתיכת בשר שנמצאת על כיסא. מה זה הבשר הזה? זמן, הוא נמצא בתוך זמן ומקום. מה ממלא אותו? מה זה? מה זה התודעה? למה אני רוצה? מה זה הרצון? עד שאתה מבין שזה אחד, ואז אתה מבין שאתה אלוהים. נשמע פשוט. לא גם אלוהים, אתה אלוהים. אתה אין הבדל בין הצמצום. אני רוצה רק להסביר לכם, כדי שתבינו מה זה, משל למה הדבר דומה. זה ספר, הוא בגודל מסוים. זה חדר, אני לא ניקח חדר, בוא ניקח שני דברים מזה. דוגמה, שלט וספר, בסדר? שניים. רק תבינו למה לא הבאתי את החדר כדוגמה. עכשיו, זה ישות אחת, זאת ישות אחרת. כל אחת נמצאת במקום אחר, בגודל אחר. נכון? בהבנה הסופית, אתה אמור להבין שזה ספר וזה שלט, זה במקום אחד וזה במקום אחר, ובו זמנית, שניהם באותו גודל, באותו מקום. זה הגודל של זה? לא. זה הגודל של השמש? לא. אתה בסוף צריך להגיע למסקנה שזה והשמש באותו גודל. לא אכפת לי אם תקדיל את השמש או תגדיל את זה, אוקיי? בעיקרון, אתה בסוף צריך להגיע למסקנה שכל הדברים באותו גודל. שלא יהיה אצלך הבדל בגדלים, שלא יהיה אצלך הבדל בין הסוף לאין סוף, שמבחינתך זה וסך כל הדברים בעולם הם באותו גודל. כאילו זה וסך כל מה שלא שונה מן אותו גודל, זה אותו גודל. אבל בו זמנית הם גם לא אותו גודל. כאילו, בפרספקטיבה אחת יש שתי צורות. צורה וצורה. שם הם לא אותו גודל. זה לא אותו גודל. בפרספקטיבה יש רגע... שנייה. בפרספקטיבה אחת הנה צורה, הנה צורה. צורה, צורה, גדלים אחרים, זמנים שונים, לפני אחרי. פרספקטיבה אחת. פרספקטיבה שנייה, יש את המהות של המציאות, שבמהות של המציאות אין שום צורות. שאין שום צורות, לא שייך להגיד, זה יותר גדול, זה יותר קטן, אין שמש, אין זה, אין שום דבר. והפרספקטיבה המוחלטת בסוף, אין הבדל בין הפרספקטיבה של הצורה לבין הפרספקטיבה של המהות. ולכן... אין הבדל או שאין אחת? אין אחת. אין הבדל באחד אותו דבר. וסיגו לי, יש פרספקטיבה אחת שאומרת, זה קטן, זה גדול. פרספקטיבה שנייה אומרת, שניהם לא קיימים. בסדר? אין קטן גדול, שניהם לא קיימים. אין כלום. הפרספקטיבה, שזה נקרא המהות של המציאות, אין שום צורה, אין זמן, אין מקום, אין שמש, אין כלום. והמוחלט זה להבין שאין הבדל בין הצורה הסופית לבין המהות האינסופית. כי במהות עצמה אין שום צורה, שום הגבלה. בצורות יש הגבלה. הנה צורה, צורה, כל דבר תחום בתוך זמן ומקום, וגם המקום תחום מהזמן, והזמן תחום המקום, יפה. אתה בסוף אמור להבין שאין הבדל בין צורה סופית לבין המהות האינסופית. זאת אומרת שמצד אחד זה צורה, זה שונה מהצורה הזאת, זה שונה מסך כל הדברים, זה שונה מסך כל הדברים, אבל מצד שני, במוח שלך איכשהו להבין שאין הבדל בין זה לבין כל שאר הדברים, אין שום הבדל ביניהם. כי בפרספקטיבה שאין כלום אין הבדל, נכון? כן, נכון. יפה. בפרספקטיבה הזאת יש הבדל? כן. אתה צריך בו זמנית להבין שיש ואין בו זמנית. בו זמנית. אני אז גם אסביר לכם למה זה ככה, סתכלו. מהצד שהכל זה מהות, מהצד שהמהות ממלאת את הכל, עכשיו, אז זה וזה זה אחד מוחלט. אם יש פה, תראה, אם המהות נמצאת בכל מקום וההוויה נמצאת בכל מקום, אז אין את זה, ואין את זה. אז הם אחד מוחלט, אין זמן, אפילו אין הבדל. אין זמן, אין מקום, אין כלום. ביטוי של אחד. לא, אין זמן. לא, אין
בכלל. זה מתעיין, זה הכל יבוא. הכל נעלם. אם ההוויה של המקום והזמן ממלאת את הכל, אז אין זמן למקום. כי היא ממלאת את הכל באופן אינסופי, אז אין עוד מלבדה. אין עוד מלבדה. אז מהפרספקטיבה שהמהות נמצאת בכל מקום, אז זה בעצם, אז הדבר הכי נכון, אז הדבר הכי דומה בשכל זה להגיד שהם באותו גודל, לדוגמה, כדי להמחיש את הקונטרסט. כי בפועל הם לא באותו גודל, כאילו הם לא זה, אבל כי זה כלום, כאילו. אין גודל, מה בסדר? להגיד הם נמצאים באותו, להגיד הם תופסים את אותו שטח מקום, והם גם נמצאים באותו מקום, זה וזה, תופסים את אותו ספייס. במרחב זמן מקום, נמצאים בתוך אותו מקום. אבל הם לא נמצאים בתוך אותו מקום. לא, הם נמצאים באותו מקום, גם תופסים את אותו גודל, והם נמצאים באותו מקום. באותו מקום פיזי, ממש באותו גודל, אבל לא, הם נמצאים. עכשיו, ובו זמנית גם תבין שהם נפרדים. וזה נקרא, את זה גם, כי בתכלס, גם יש צורות, מצד אחד כי יש צורות, אתה רואה צורות, יש צורות, איך שמצורת את זה, יש צורות. כי המהות, גם אם צומצמת, כי יש נפרדות, איך שמצורת, יש צורות. יש. ובמצד שני, גם אין יש. כי לא יכול להיות שיהיה משהו קיים. למה לא יכול להיות שיהיה משהו קיים? למה לא יכול להיות שיהיה פה שלט וספר? למה? כי יש הוויה שמהווה אותו. יש. מי אמר שיש? בספר. הלאה. יש מציאות. יש. אם יש מציאות, אז זה אומר שלא יכול להיות עוד משהו חוץ מהמציאות. אתה אומר, לא, אבל המציאות היא כלום. אין בעיה. הכלום. אז איך יש עוד משהו חוץ מהכלום? נכון. אז איך זה קיים? אז אני אסביר לך שזה כרגע צמצום ומהות, בו זמנית. אותו אחד, זה לא גם, זה לא גם, זה לא שזה, זה לא שיש גם מהות וגם צמצום. זה כרגע, זה עצמו מה שאתה רואה בעין. זה המהות עצמה. אז הוא גם יזוכר. אז למה אם זה המהות והצמצום עצמו, זה היה מתחיל, כאילו זה אחדות ונפרדות באותו? אתה כרגע רואה את המהות של המציאות. את המהות ואת ה... גם את המהות וגם את הצמצום, באותו. עכשיו תבין, אבל מה זאת אומרת, איך אני יכול לראות את המהות? כי אם אני רואה את זה, זה סופי, זה לא המהות. נכון. אבל אתה מבין שלא יכול להיות שום דבר חוץ מהמהות. נכון. אבל אין לי חוויה שזה המהות, יש רק חוויה שזה הצורה. אני מבין, אבל חווה רק לצורה. כל מה שאני אומר, ככל שתתבונן בזה יותר, אתה תבין את זה יותר, תחווה את זה יותר. אוקיי? עכשיו, וזה יגרום לבן אדם להיעלם. למה להיעלם? כי אם אתה מתבונן בזה, אתה נעלם, בתכלס. כי ההתבוננות בדבר הזה גורם לכך שאתה אומר, זה אני, אבל אתה אומר, זה אני, זה לא אני, אבל צורות, אבל בו זמנית אין אני ולא אני, כי יש רק הוויה. כי מהצד של המציאות אין אני ולא אני, אבל בו זמנית יש אני ולא אני. עכשיו, כשאתה מנסה להבין שזה ביחד, אז נעלם לך חוויית האני הנפרד. ובמילים אחרות, מתווסף על האני הנפרד, מתווסף גם חוויה של אחדות מוחלטת. יש...